נגיד ישויות זה דבר שפוצל, מה זה ישויות? מה מהווה את הישויות? מה גורם לישויות להיות קיימות? הפרדה. משהו אחד, מהותי, שהתפצל לכמה דברים, והוא מהווה את הישויות. מה מקיים את הישויות? משהו האחד שהתפצל. אז המפגש הוא בעצם, מפגש בין ישויות זה בעצם להחזיר את הדבר לשורשו נגיד. אחד שהתפצל לפריטים, ליש, יש, יש. כן, כן, כי הישויות עצמם הם בעצם ביטוי של מהות שנגזרה מה. בדיוק, בדיוק. המפגש בין ישויות, אתה יכול להגיד מפגש בין ישויות, זה בעצם שאתה לוקח דברים ומחבר אותם לשורשם, זה מפגש בין ישויות. תמיד צריך להעמיק קצת יותר נגיד, לדוגמה, מפגש בין ישויות זה בעצם לחבר את היש והן. יש לנו שתי ישויות, יש והן, לחבר אותם. עכשיו, איך יודעים? עכשיו אני אשאל אתכם, אתה מבין, מפגש בין ישויות, אני הולכת לפגוש אנשים, בעומק הכי עמוק שלו, זה בעצם היש והן נפגשים ביחד, ואז נגמר המשחק. עכשיו, איך יודעים, כשאתה חושב בחשיבה מופשטת, איך יודעים שהגעת למהות הסופית? עכשיו, בוא נגיד שאתה לוקח מושג גשמי, מפשיט אותו, מפשיט, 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 איך אתה יודע שהגעת למהות האחרונה? לא, אין הבדל ביניהם. מה? שגם אם תהפוך את זה, זה דבר יהיה. לא הבנתי. זה כמו שאתה לוקח את הכיסא ואתה מפרק אותו. רגע, מה שאלתי? אתה יודע מה שאלתי? מה שאלתי? מה הייתה השאלה מלכתחילה? אם אפשר לקחת את זה עוד אחד פנימה, כאילו? לקחתי את המהות של ה... לא, אני שאלתי... שזה עוד מהות, כאילו? אני שאלתי, בהנחה שאתה לוקח, נגיד, אתה יושב עם עצמך וחושב, מה המהות של מפגש בין אנשים? אתה מפשיט את זה ומפשיט את זה ומפשיט את זה, איך אתה יודע שהגעת לסוף? אולי אפשר להפשיט את זה עוד טיפה. שאין הבדל. שאין הבדל בין מה למה? מה זה אין הבדל? זה שנוצר החיבור הזה. איזה חיבור? או פעם, את יושבת עם עצמך, ואת שואלת את עצמך, האם הבנתי אותו? את מנסה להבין אותו. הוא אומר לך משהו, את מנסה להבין אותו. ואז את אומרת, אוקיי, בוא ננסה להבין מה המהות של מה שהוא אמר. ואז את מבינה משהו, ואז את אומרת, אוקיי, ומה המהות של זה? ואז מבינה עוד משהו, ומה המהות של זה? מבינה עוד משהו. איך את יודעת שהבנת שאי אפשר להמשיך יותר? זה שאלה יותר. כשאין שאלה, כן, אבל הרבה פעמים אתה חושב שהגעת ואין לך שאלה למרות שהשאלה עוד קיימת. הרבה פעמים עוד יש שאלה, ואתה פשוט לא שואל אותה כי אתה חושב, טוב, מצאתי. אבל לא, יש עוד שאלה, אפשר להמשיך עוד. אני רק רגע, אני רק אתן לכם דוגמה. נגיד, מה המהות של מפגש בין אנשים? אני נתתי דוגמה, נגיד שמישהו מדבר איתך, ואתה רוצה להבין אותו, אז אתה בעצם שואל את עצמך מה המהות של משהו, קודם כל מה הוא אמר, אחר כך מה המהות של משהו אמר, מה הוא התכוון לומר. אוקיי, ואז אתה אומר, אוקיי, הוא התכוון, נגיד, הוא אמר ככה, הוא התכוון לומר ככה, ואז אתה אומר, רגע, ומה הוא התכוון לומר מה שהוא התכוון, מה המהות של משהו, מה המהות. עכשיו, השאלה היא, איפה בעצם אתה יכול לעצור, צריך לעצור? כי תמיד אתה יכול להגיד, טוב, מה המהות של זה, מה המהות של זה, מה המהות של זה. איפה נקודת העצירה בעצם? אפשר להגיד, אין נקודת עצירה. אני אומר שיש נקודת עצירה, שאלה מה נקודת העצירה? אני רק באתי להראות שלמצוא את המהות של מפגש בין אנשים, זה נכון לגבי כל דבר, כל מישהו שומר משפט. אתה נגיד שומע בחדשות שאומרים משהו. מה המהות של זה, מה המהות של זה, מה המהות של זה. אבל איך אתה יודע שהגעת למהות הסופית? כי אולי אתה רק חושב שהגעת למהות ויש עוד מהות יותר פנימית. מה אתה לא יודע? מה אתה לא יודע? עכשיו אני מגיע לתשובה שאתה לא יודע, לא מבחין. פשוט לא יודע. מה אתה לא יודע? למשל, אמרת... דוגמה עכשיו, דיברנו, מפגש בין אנשים. מפגש בין אנשים, אתה יורד למהות, בין... ירדנו, לאיפה הגענו? מה זה מפגש בין אנשים? מפגש בין יש להם, אז אתה מגלה שיש והם זה... אולי אותו דבר. אז עדיין, אפשר לשאול, ומה המהות של זה שיש והן נפגשים? אולי יש כאן איזה צורה של משהו אחר. נכון, עדיין אפשר לשאול, מה המהות של זה שיש והן נפגשים? אוקיי, אתה שואל. אז איך יודעים שזה נגמר? הנה, לדוגמה פה, הנה דוגמה פה נגיד. כן, עד שאתה לא יודע מה, עד שאתה לא יודע איך... אתה לא יודע את עצמך. אפשר גם לשאול, האם בכלל זה נגמר, אולי... אוקיי. אולי אתה מגיע לזה הבנה שזה לא נגמר. אפשר לשאול את זה... איך יודעים מתי לעצור? תשובה פשוטה. לא, תשובה אמיתית. אני אומר לכם שגם להגיע לזה שיש ואין זה אחד, זה לא הסוף. נו, דברו איתי. עד שאתה לא מבדיל. עד שאתה לא מבדיל בין מה למה. מה לעשות? הנה, עכשיו הגענו, אין הבדל בין יש להם, נכון? אוקיי, מה המהות של זה? תמשיך, מה המהות של זה מן השלהם? שזה אחד.
אוקיי, ומה המהות של זה שזה אחד? אחד זה גם, שגם יש הבדל ביניהם וגם אין הבדל ביניהם, שזה אותו דבר. מה? שיש הבדל, שאין הבדל. אם יש משהו שהוא אחד... איך יודעים איפה לעצור? איפה נגמר הלופ הזה? שאתה לא יכול לחשוב את ה... שאתה לא יכול לחשוב את ה... אנחנו לקחנו מושג, התחלנו לפרק אותו. אוקיי. אוקיי, איך אתה יודע שהגעת למהות הסופית? אני לא יכול לחשוב את זה. אז למה לעצור, אם הגעת למהות הסופית? לא, איך אתה יכול לדעת שהגעת למהות הסופית? כדי להפסיק לשאול עוד פעם, מה המהות? מה? אולי זה משהו בקיאות, כי אתה מרגיש את זה. אתה לא יכול לשאול יותר מזה? אבל הנה, אתה יכול לשאול יותר מזה. לאיפה הגענו? זה מפגש בין אנשים, זה שאין הבדל בין שלהם, נכון? מפגש בין אנשים, זה לחיבור של ישויות נפרדות, הישויות הכי נפרדות בעולם, מה יש והן, אז מפגש בין אנשים, במהותו זה מפגש בין אשלהן, שימו לב, מפגש בין אנשים. אנשים זה ישויות שונות. מה הישויות הכי שונות בעולם? יש ואין. אז מפגש בין אנשים, בשורשו זה החיבור של יש ואין. אוקיי, אז הנה מצב. אבל מה המהות של יש חיבור בין אשלהן? אין אפשר להמשיך לשאול. נכון? אתה שואל מתי עוצרים? כן, כן, איך אתה יודע שהגעת לסוף? שאין לך מחשבה, אני לא יודעת. שהספר לא יכול להבדיל. זה כבר לא מכיל, אתה כבר לא יכול לחשוב. אבל יש מלא אנשים שאומרים, אני לא יכול לחשוב, ועוד שנה שהמוח שלהם מתפתח עוד קצת, הם יוכלו לחשוב. אבל אפשר גם לבוא... איך אפשר לדעת תשובה ברורה? תראי, זה שאת אומרת, אני לא יכולה לחשוב, בסדר, אולי אם תתאמצי עוד קצת תוכלי לחשוב. נכון? הרבה דברים בינה אומרים, אני לא יכול, ואז הוא מתאמץ עוד קצת, והוא רואה שהוא פתאום כן יכול. אתה כאילו כבר משלוח אליו, אתה יודע. אז תן דוגמא, אז בוא נמשיך עכשיו, הנה, מה המהות של מפגש בין אנשים, מה הגענו? המהות היא שזה מפגש בין אשלהם. יפה. המהות שהגענו. אז אנחנו שואלים... יפה, אוקיי, אז מה המהות של זה? בוא נמשיך עכשיו לחקור. האם יש ואין, הם הפכים, או שאולי הם לא הפכים בכלל, אולי הם אותו דבר. לא, אבל מה המהות של... מה המהות של... לא לשאול על זה שאלה, מה המהות של זה? מה המהות של... יש המשפט? של... כן, מה המהות של זה? מה זה מייצג? אוקיי, ומה המהות של המשפט הם הפכו לאחד? מה זה אומר שהם הפכו לאחד? הם מלמדים כל הגדרה, כל צורה. ומה המהות של זה שהם מלמדים כל הגדרה וכל צורה? אין לנו יכולת... ומה המהות של זה שאין לנו יכולת לזה? מה המהות של זה? אם אין הגדרה... ומה המהות של זה שזה שום דבר? לא, ומה המהות של זה? ומה המהות של לומר על משהו שהוא כלום? מה המהות של זה? שהוא קיים. ומה המהות של לומר על משהו שהוא לא קיים? כל הגדרה שתתני לי, נגיד לך, ומה המהות של זה? זה כמו שאתה מסביר על למה, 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 אותו דבר, לא? למה, אין תשובה? אתה שאלת שאלה, תקשיב, עוד פעם, אתה שאלת מה המהות של מפגש בין אנשים. עכשיו, אם אתה חושב שאין לזה סוף, כי כל תשובה שניתן, אז עוד פעם נשאל מה המהות של זה, אז אין טעם לשאול מלכתחילה. לא תשובה הופכת תשובה למשהו... אז גם אין טעם לשאול מלכתחילה מה המהות של מפגש בין אנשים. כי מה הוסיף לך אינפורמציה? מפגש בין אנשים זה מפגש על יש ואין. טוב, למה זה מפגש בין יש לאין? עכשיו נמשיך עוד לופ ארוך. אז כבר יכולת כבר להישאר במפגש בין אנשים. שימה לך לחקור פנימה. אתה הבנת? אתה הבנת מה אמרתי? אם בסוף אתה מגיע למצב שכל פעם יש לך עוד מהות, עוד מהות, עוד מהות, אז בשינה בכלל לחקור את זה. אז יש איזה סוף או לא? אני שואל, אנחנו מתחושבים ביחד, אני אומר שיש סוף, רק תסבירו לי מה הסוף. הסוף הוא של השכל עצמו, של המוח עצמו. מה? הסוף הוא לא נמצא בחוץ, כאילו, הסוף הוא נמצא... טוב, טוב, תסביר לי איך מגיע אליו. בסוף אתה מגיע אליו למפגש עצמו, כאילו, בסופו של דבר אתה כאילו מבין שזה לא משנה, זה כאילו... שאין הבדל בין מפגש ללא מפגש. איך מגיעים אליו? אוקיי, ומה המהות של זה שאין הבדל בין יש מפגש לאין מפגש? אוקיי, והמהות של זה זה שאין הבדל בין יש מפגש לאין מפגש. מה המהות של זה? שכל דבר זה המהות של עצמו בסופו של דבר. ומה המהות של זה שכל דבר הוא המהות של עצמו? אין סוף לזה. מה? מה, זה תעלה מנהרה שאתה יכול... כל דבר שיגידו לך, אתה יכול לשאול עליו. אתה רואה את החוט הימני. תמשוך אותו... תמשוך אותו שלוש פעמים. הימני. קום קום. אחת, כן. אחת, שתיים, שלוש. זהו. כן. מה המהות של זה שאין הבדל בין יש מפגש לאין מפגש? טוב, איך מגיעים לסוף? כי לכאורה, אם אין סוף, אז גם אין טעם לחפש את המהות מלכתחילה, כי זה סתם מיותר.
נגיד לדוגמה שאתה חייב למישהו כסף, נניח. מה אני רוצה? כלומר... והוא רודף אחריך. נגיד והוא רודף אחריך. אז אתה הולך לוקח הלוואה ממישהו אחר, ונותן לו. אבל אז גם הוא רודף אחריך. אז הוא לוקח הלוואה ממישהו אחר, וגם הוא רודף אחריך. עכשיו בוא נניח שאיכשהו אתה... עכשיו, מה ההיגיון בזה? כי אתה אומר, טוב, לפחות יש לי הפוגה של יומיים. בוא נניח שגם לך את ההפוגה של יומיים, שאיך שאתה לקחת את הלוואה, הוא כבר רודף אחריך, נגיד. בוא ניתן דוגמה יותר, יותר איזה. נגיד לדוגמה שיש... בוא ניתן דוגמה אחרת. נגיד שיש חור שנוזל דרכו מים. נגיד, ואז אתה, ויש לך נגיד פקק. יש כמה זה, וחסר פקק אחד, יש לך כמה חורים וחסר פקק אחד. ואז אתה רואה שנוזל מים, ואתה אומר, טוב, בוא ניקח את הפקק מפה, נשים לפה. כן, אבל מה עשית בזה? כאילו, מה עשית בזה? אתה מבין? כאילו, לא עשית בזה כלום, ויכולת להמשיך לתת למים עם זול. מה כאילו? אז זה אותו דבר פה. זה אותו דבר פה. נכון, זה אותו דבר פה. מה המהות של מפגש בין אנשים? בסדר, טוב, זה. מה המהות של זה? מה המהות של זה? אז זה בור ללא תחתית. זה בור ללא תחתית. כאילו, זה לא מוביל לשום מקום. אז מה התכלית בלשאול את זה? נגיד לדוגמה, נגיד שעכשיו קורה לך איזה אסון. נגיד, אתה שואל, למה זה קרה לי? זו שאלה מטופשת למה זה קרה לי. כי, נגיד, נגיד, ולמה זה קרה לי? כי. רגע, ולמה זה קרה לי? כי קרה וגע. ולמה זה קרה לי? כי קרה וגע. בקיצור, אין טעם לשאול למה זה קרה לי, כי זה לא מוביל לשום מקום. אבל עדיין שואל למה זה קרה לי, כי אתה מצפה להגיע לאיזה, לאיזה סוף. אז מה ההיגיון בזה? אני רק רוצה לראות לכם דוגמה, כן, וזה נכון לכל השאלות. כמו נגיד לדוגמה לשאול, איך מגיעים לחיפה? זה גם שאלה מטופשת. למה זה שאלה מטופשת? ככה שתגיע לחיפה, אתה תשאל ואיך עושים משהו אחר. הרי איך שתגיע לחיפה, הרי תיווצר שאלה חדשה. בזכות זה שהגעת לחיפה. כלומר, נגיד עכשיו אתה שואל, איך מגיעים הביתה? מה זה הגעת הביתה? עכשיו, איך שהגעת הביתה, נוצרה שאלה חדשה. איפה זה וזה? טוב, אבל סיימת, ואז איפה זה וזה? ואז סיימת, טוב, ואז איך עושים ככה? ואז סיימת, ואז... אז כבר יכולת להישאר פה, כבר להגיד, טוב, אני לא יודע איך מגיעים לחיפה, נשאר פה ונמות פה. כאילו, למה לנסוע עד לשם, כדי, בכל מקרה תבוא לך שאלה חדשה, אז מה עשינו בזה? מה התועלת? מה התכלית? אולי זה יתקשור מה אתה רוצה בזה. אתה אומר שאלה... לא אומר, אני רק שואל. רק מעלה. אני שואל, כאילו, לא... אתה לא יודע אף פעם מה... אז מה שאתה, זה כמו שזה נשמע כאילו שאין תכלית ותכלית פה מתחברים באותו נקודה למעשה. לא, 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 אני שואל שאלה מאוד ספציפית. כשאתה שואל מה המהות של, לאיפה זה מוביל? מה המהות של, לאיפה זה מוביל? אז מה יותר נכון, לשאול מה אני רוצה בעצם, כאילו מהמפגש הזה? זאת אומרת, אולי אם אני שואלת מה אני רוצה מהמפגש הזה, אז אני יכולה כאילו להגיד איזושהי תשובה של הרצון שלי. לדוגמה, לדוגמה, כן, כן, לדוגמה. מה אני רוצה מהמפגש הזה? משהו מסוים. כן. ומה אני רוצה מזה? אבל זה גם איזה אותו דבר, זה מוביל בדיוק לאותו מקום. נגיד, מה אני רוצה מהמפגש הזה? אושר. מה אני רוצה מהאושר? שלמות. מה אני רוצה מהשלמות? רוגע. מה אני רוצה מהרוגע? שמחה. זה נותן לי להגיע לאיזשהו רצון האמיתי שלי, אם אני שואלת את מה אני רוצה. ואז הגעת בסוף שהרצון האמיתי שלך הוא... לא קשור לאושר אולי, וגם לא קשור למפגש, ואני לא מגיעה למפגש. מה לדוגמה נגיד הרצון הזה אומר? נגיד, תמציא סתם רצון, הרצון הוא... לדעת מה... להיות קיימת ולא קיימת בו זמנית, נגיד. נניח. אוקיי, ואת שואלת, ומה יצא לי מזה שאני קיימת ולא קיימת בו זמנית? נו, אז... ומה יצא לי מזה? אז אם לא יצא לי מזה כלום, אז למה את רוצה את זה מלכתחילה בכלל? אבל מה יצא לי בסוף בזה ואתה נקרא? לא, לא, אבל אתה עדיין רוצה את זה, אבל אתה עדיין רוצה. נכון, אתה עדיין רוצה, אבל... אז לא מצאת את הרצון האמיתי. אתה עדיין רוצה. אוקיי, אז למה בסוף אתה רוצה? הרצון עצמו, למה הרצון עצמו? מה המטרה של הרצון עצמו? אני לא מטרה. בן אדם רוצה משהו, עובדה שבן אדם רוצה משהו, זה עובדה, כל אחד רוצה משהו. מה אתה שואל עצמך, מה אני רוצה? לאכול. למה אני רוצה לאכול? כי אני לא רוצה לסבול. למה אני לא רוצה לסבול? כי משהו. למה זה? כי משהו, למה זה? כי משהו, למה זה? כי משהו, ולא, ולמה זה בסוף? לא יודע, אבל אתה מה אני רוצה, זה לא אני לא רוצה כלום. אז אני עושה, אני בוחרת, כי אם אני... אם אני יודעת כאילו בסופו של דבר שזה לא משנה, אז אני עושה את מה שאני רוצה לעשות, כי באותו רגע זה מה שהכי נכון לי לעשות. סתם דוגמא. מי יחליט שזה הכי נכון לך? אם את לא יודעת לאיפה זה מוביל... כי קיבלתי, לא יודעת מה. אה? אם אני מבררת את הרצונות שלי, בסופו של דבר מגיע למצב שאני לא יודעת מה אני רוצה. זה לא משנה לי מה אני רוצה, אוקיי? אבל אני אומרת, אוקיי, זה... אבל כרגע, יכול להיות שאני החליט שאני לא רוצה שום דבר, זה לא משנה לי. אם אני קיים את הרצון הזה או לא, זה לא משנה לי. אבל בסופו של דבר אני אומרת לעצמי, אוקיי, זה לא משנה לי, אבל אני בכל זאת, אני אעשה משהו, כי בא לי.
אוקיי, הבנתי, את עושה קיבל, רק אני לא מתלה... עכשיו זה לא נושא השיחה. למרות שזה קשור איכשהו, אבל בוא נשאל שאלה אחרת. כשאתה מחפש את המהות של משהו, לדוגמה, מה באמת אני רוצה? או מה המהות של, או למה זה קרה, או לא יודע מה. לכאורה, זו שאלה מטופשת לשאול מה אני באמת רוצה, או מה יותר טוב. בוא נגיד שמישהו שואל, אני רוצה לדעת מה יותר טוב, זה או זה. אני לא יכולה להיות תשובה לשאלה הזאת, כי מה זה מה יותר טוב? מה יותר טוב? ככה, כן, ולמה זה יותר טוב? כי ככה, למה זה יותר טוב? כי ככה, למה זה יותר טוב? מי מחליט מה יותר טוב? אתה מחליט. לא, אבל אתה עדיין שואל מה... לא, אז לכאורה אין יותר טוב. מי אמר שאתה רוצה? רגע, אבל עדיין המוח של כל אחד מפה עדיין שואל מה יותר טוב. מה שואל? עובדתית, עכשיו, אתה נוסע בכביש, יש פקק, אתה אומר, אוקיי, מאיפה עדיף לנסוע? מפה, מפה. רגע, למה שאלת? למה שאלת בכלל? למה אתה בכלל מנסה להגיע לאיפשהו? רגע, משם יהיה לך חיסרון. השאלה היא, עוד פעם, בוא נחזור לשאלה הראשונה, לשאלה הראשונה. נגיד לדוגמה שאתה לוקח משהו ואתה שואל את עצמך מה המהות שלו. איפה החיפוש הזה נגמר? כי אם זה לא נגמר, אז למה לחפש? אם נגיד לדוגמה, אני נגיד אומר לך, נגיד שיש פה דלי חול. ואני אומר לך, אני רוצה שכל החדר יהיה מלא בחול. בערימה גדולה של חול. ובחדר יש רק דלי אחד של חול. עכשיו, מה הטיפש עושה? אומר, טוב, אין בעיה. מה אני צריך? שיהיה חול גם שם. בוא ניקח את הדלי, נאסוף את החול, נשים אותו שם. אוקיי, אבל אז ששמתי שם את החול, עכשיו גם צריך לשים חול פה. אז הוא אוסף את החול משם, שם אותו פה. אוקיי, שים פה, שם אותו שם. אבל זה לא מוביל לשום מקום. יש, אתה צריך להגיע להר של חול, ויש דלי של חול. זה אף פעם לא יקרה, לא משנה איך תסדר את זה. נכון? אז אם אתה חכם, אתה אומר, נכשלתי במשימה, וזהו, ואתה חוסך את המאמץ. אם אתה טיפש, אתה אומר לו, אני אתחכם, אין בעיה. נכון שההר מורכב מהמון זה, אין בעיה, נשים שם את החול. נשים שם את החול, לא, אבל פה צריך חול, פה צריך חול. זה לא ייגמר. כאילו, מה אתה מנסה לעשות? כלומר, אתה לא קולט שאתה נדפקת? כאילו, מה, לאיפה אתה מנסה להגיע? זה תשובה שאין מוצא. אה? עד שאתה מגיע שאין מוצא. אלא אם כן אתה יכול להגיד, כשלקחתי את החול לשם, הייתה לי אשליה שאולי יכול להישאר פה, אבל בהיגיון, אם אתה חושב ברציונל, אז מה ההיגיון לנסות למלא חול, כאילו להעביר חול ממקום למקום, הרי החול אף פעם לא... אין טעם בפעמים. כן. לנסות, כי אתה בוא שזה... אתן לכם עוד דוגמה, שזה דוגמה נגיד של רבי נחמן. זאת אומרת, נגיד שיש לך חדר, ובחדר יש ציפור, ובחדר יש שני חלונות. לאחד החלונות נגיד נשבר. אין חלון, מה החלון? נשבר, נפל החלון. אז זאת אומרת, אני לא רוצה שהציפור תברח מהחלון. אתה לא יכול לקשור אותה, לא כלום. אז מה אתה עושה? אז הוא אומר, מה הטיפש עושה? לוקח את החלון מפה, אומר, רגע, איפה שבור? שם, אני אקח את החלון, נשים שם. ואז הוא רואה שהציפור הולכת לשם, הוא אומר, טוב, בסדר, שלא תברח משם, אני אקח את החלון לשם. זה משהו, הקושייה שכבר מתחילה. אה? אז לאיפה זה מוביל? אז מה זה עוד נותן? כאילו, מה התכלית? השאלה היא בעצם, אבל אף על פי כן, למרות כל מה שאמרתי לך עכשיו, אף על פי כן, כשאתה תלך ברחוב יקרה משהו, אתה תשאל את עצמך מה המהות, מה זה מייצג, מה המשמעות של זה, למה זה קרה. אבל לכאורה השאלות האלה מטופשות. אם אין להם סוף, אז הן מטופשות. נגיד כבר לשאול מי ברא את העולם. שאלה מטופשת. כי לשאול, ומי ברא את מי שברא? מי ברא את הבורא? מי ברא את הבריאה? מי ברא את היכולת לברוא? זה לא נגמר אף פעם. כמו, ולמה זה ברא? כי הוא רצה. ולמה הוא רצה? כי ככה. ולמה עלה במחשבתו? כי ככה. ולמה הוא רצה להיות טוב? כי ככה. ולמה הוא רצה להטיב? כי ככה. זה לא נגמר. ובסוף אתה אומר לא יודע, נגיד. אז אם אתה לא יודע, אז ששואלים אותך למה העולם קם, תגיד לא יודע. מה אתה מספר לי כי אלוהים ברא? זה קשקוש. בסוף אתה לא יודע, אז תגיד שאתה לא יודע מלכתחילה. אתן לך דוגמה, נגיד שמישהו שואל אותך נגיד מילה בסינית. אתה אומר לך, מה הפירוש של המילה בסינית הזאת? ואתה לא יודע את הפירוש. אז אתה אומר לו, אתה ממציא לו איזה משהו. מה זה זה? אתה ממציא לו עוד משהו. מה זה זה? אתה אומר, לא יודע. אז תגיד שאתה לא יודע. מה אתה מנסה להעמיד פנים כאילו אתה יודע? אם בסוף אתה אומר זה רצון פשוט ובמהותו אי אפשר לחקור, אז מה, תגיד, לא יודע, זהו. כאילו, למה לעשות את כל הסיבוב הזה בשביל להבין שאתה לא יודע? למה העולם קיים? לא יודע. אבל בכדי לדעת שאתה לא יודע. לא, במקום מה, לא נעים להגיד לא יודע. אז בוא נספר איזה סיפור, ונספר עוד סיפור, ונגיד לך שזה למתקדמים, ונגיד לך שזה למתקדמים, אז נגיד לך, ואת זה אי אפשר לדעת. אז תגיד שאתה לא יכול לדעת. כאילו, אז מה, למה ללכת את כל המסלול שגיד אי אפשר לדעת וזהו. כי הרי בן אדם כל הזמן מנסה לבדוק עם השכל שלו, אם הוא יכול באמת להגיע איזשהו פתרון. אז תגיד, אין פתרון, אז תגיד, אין לי פתרון. למה לך למכור סיפור אם בסוף אתה לא יודע? אבל אם הוא לא בודק ושואל את עצמו איך הוא ידע באמת?
כן, אבל היה אפשר לחסוך, נגיד ששואלים אותך מה מטרת הבריאה. היה אפשר לחסוך את כל הדיון הזה, את כל הפילוסופיה על מה מטרת הבריאה, לחסוך, להגיד, תקשיב, כל תשובה שלא ניתן לך, תהיה לך שאלה נוספת מה המטרה שלה, ולכן אין תשובה לשאלה מה מטרת הבריאה. וזה מסגר את העניין. למה צריך עכשיו לעבור את כל המסלול הארוך, המטרת הבריאה בשביל להשפיע? מה מטרת להשפיע בשביל השפעה? מה מטרת זה בשביל עונג? מה מטרת העונג בשביל השלמות? מה מטרת השלמות בשביל הקיום? מה מטרת הקיום בשביל זה? מה מטרת זה? ובסוף זה מהותו ואנחנו לא יודעים. אז תגיד שאתה לא יודע, כאילו, מה אתה מנסה להעמיד פנים? אוקיי, אבל אני אומר לכם שיש לזה סוף. יש לזה סוף לחיפוש. עכשיו, שאתה שואל מה המהות, יש לזה סוף. הסוף. מה שאני אגלה לך? חייב. למה חייב? חייב. עכשיו, כל תשובה שתגידי לי למה, אני אגיד לך ולמה זה. גם אותו דבר. טוב, עכשיו אני אגיד לכם, תבינו משהו פשוט. תראו, תקשיבו, זה עובד ככה, תראו. בעיקרון, כשאתה שואל מה המהות של משהו, אם אתה עושה את זה ברצינות, או במילים אחרות, אם אתה עושה את זה, אם אתה באמת שואל מה המהות, ואתה באמת מתחבר לתשובה מה המהות של המהות, אז יבוא רגע שלא תוכל לשאול. מה זאת אומרת לא תוכל לשאול? מה הכוונה לא תוכל לשאול? טכנית לא תוכל לשאול. אם נגיד, אתה נגיד לוקח בן אדם, אתה חותך לו את הראש, הוא יכול לשאול. עכשיו, אולי התודעה שלו יכולה לשאול. אבל בוא נניח שאחרי שחותכים לבן אדם את הראש, הוא לא קיים. הוא יכול לשאול? הוא לא יכול לשאול. אבל יכול להיות שאם חותכים לבן אדם את הראש, התודעה שלו יכולה לשאול. נניח שיש. אבל בוא נניח שאין, חתכו ראש, אין תודעה, אין כלום. בסדר? כי אם חתכו לו את הראש, הוא יכול לשאול? הוא לא יכול לשאול. הוא לא קיים. עכשיו תראו. אני אומר לכם שמי שישאל את השאלה מה המהות, מה המהות, מה המהות, מה המהות, השאלה האחרונה של מה המהות, תחתוך לו את הראש. זה כאילו כמו לקחת חרב ולחתוך לעצמך את הראש. עכשיו, עוד פעם, מי ששואל מה המהות, בסוף הוא מגיע למצב שהשאלה האחרונה של מה המהות, זה בעצם לקחת חרב ולחתוך לעצמו את הראש. שהוא לא יכול יותר לשאול. ברמה כזאת כאילו, ברמה שאין אפשרות יותר לשאול. עכשיו, מה ההבדל? לכאורה, גם פה שאלנו מה המהות, מה המהות, מה המהות, והגענו לאיפשהו. אבל עדיין היה אפשר לשאול. אז מה פשר העניין? הפשר העניין הוא שכשאתה נותן תשובות, השאלה אם הבנת מה התשובה. כי אם נגיד לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, לדוגמה נגיד שאלנו מה המהות של מפגש בין אנשים, אז הגענו לזה שהמהות של מפגש בין אנשים, זה בעצם החיבור של ישויות נפרדות זו מזו, שזה בעצם החיבור של יש ואין. עכשיו אני אומר לכם שזה התשובה הסופית. נגיד, אז למה לכאורה, אז למה לא נגמר? כי עדיין אפשר לשאול מה המהות של חיבור היש והאין, נכון? אז התשובה היא כזאת. אם כשאתה אומר, המהות היא חיבור של יש ואין, אם אתה רואה את זה כאיזה מושג שנמצא שם, אז אתה יכול לשאול מה המהות של זה, מה המהות של זה, מה המהות של זה. אבל אם כשהבן אדם היה אומר, המהות של זה היא חיבור של יש ואין, הוא היה מבין מה הוא אמר, זה הוא היה בעצם חותך לעצמו את הראש. זה ההבנה עצמה, להבין מה הבנת, זה עצמו להרוג את עצמך. עוד פעם, אם אנחנו עושים שיעור פילוסופיה, ומה המהות של זה, זה ככה, מה המהות של זה, זה ככה, מה המהות של זה, זה חיבור של יש ואין. אבל החיבור של יש ואין, אתה לא חווה אותו, אתה לא מרגיש אותו, זה משהו כזה בסדר, חיבור של יש ואין, שני הפכים, יש, נתחברו, נהיה אחד. אז אתה יכול להמשיך לשאול איזה עוד שאלות, ומה המהות של האחדות, ומה המהות של החיבור ביניהם, שזה מקיף, מה המהות של המקיף, שיש מקיף למקיף, וזה עד הסוף, ומה המהות של זה, אפשר להמשיך לספר סיפורים. וטכנית, אם רוצים, באמת אפשר למצוא מה המהות של חיבור היש והאין. המהות של חיבור היש והאין זה בעצם, אפשר להמשיך את זה עוד סבבים. אפשר להגדיר שהמהות של חיבור יש והאין זה בעצם, המהות שלהם זה שמחברים את חיבור היש והאין ליש הפרדה בין השני. יש הפרדה בין השני, אין הפרדה בין השני. מה המהות של החיבור של זה? סימון מקיף, מחברים אותו למשהו. לא, אפשר להמשיך את זה עד אינסוף בעיקרון. וזה לא ייגמר. אבל איפה זה כן ייגמר? אם אתה תחווה את מה שאמרת. אם אתה שאתה הגעת למהות של יש ואין, אתה תחווה את זה, אם אתה באמת תבין, רגע, מהות חיבור של יש ואין. לא. זה המטרה? אם כשאתה תגיד, אם כשהמחשבה, חיבור של יש ואין, תעבור לך בראש. תראי, את הולכת לפגוש אנשים, את פוגשת אנשים. את מבינה מה אמרתי? כן, פוגשת אנשים. את חווה את זה, מרגישה את זה? כן. נכון? הנה, את פוגשת אנשים, נכון? כשאני אומר לך, החיבור של היש והאין. מרגישה את זה? לא. זה הסיפור.
מרגישה את זה ככה. מה מרגישה? לא מרגישה. אני אומר שזה בדיוק, כמו שאתה אומר, אם אני רוצה לשתות משהו, אתה מרגיש את זה, אני רוצה לשתות משהו, מה זה אני רוצה לשתות משהו? זה גם החיבור של שני הפכים. הדבר משלים את הרצון שלך. נגיד, אני רוצה לשתות. מה זה אני רוצה לשתות? אני רוצה שצורה תמלא צורה אחרת. יש צורה שיש לה חיסרון שזה אני, יש צורה אחרת שיש לה יתרון שזה המשקה, ואתה רוצה שהמשקה שיש לו יתרון ימלא את החיסרון שלך. אז מה בעצם זה אומר? שיש ואין, מה שני ההפכים הכי מושלמים, יש ואין, הם יתחברו. עכשיו, אבל להגיד אני רוצה לשתות, אתה חווה את זה, אתה מרגיש את זה, אתה חי את זה. להגיד שני ההפכים הכי בסיסיים יש ואין יתחברו, זה נחמד, אבל מה זה אומר לך, כאילו? חוץ מזה שזה זה משפט נחמד. עכשיו, אני טוען שאם הבן אדם יחווה את זה, אז עצם החוויה עצמה, שהוא יבין מה הוא אמר, רק תבין מה אמרת, זה כאילו כמו הורדת על עצמך את הראש. ואז במילה, אין, ואז במילה זה כבר לא משנה, נגמר הדיון, כאילו, אין פה מה לשאול יותר. או במילים אחרות, אם אתה אומר, המהות היא שאין הבדל בין השלם, נגיד, ואתה עדיין יכול לשאול, ומה זה אומר, אז אתה לא הבנת. זאת אומרת, כי אני אומר לכם עוד פעם, אם בן אדם היה מבין מה זה אין הבדל בין השלם, באותו רגע הוא לא יכל, טכנית, זה כאילו כמו בים שמת, לא יכול לשאול. אתה לא יכול לשאול. לא אתה לא רוצה לשאול, לא אתה לא יודע איך לשאול, לא אתה אין לך כוח לשאול. הוא לא קיים, הוא לא יכול לשאול. כי לחוות את התשובה, זה משהו אחר. זה הסיום של החיפוש. אתה לוקח צורה, ואתה מפשיט אותה, לדוגמה. מה אני רוצה? ככה. מה אני רוצה? ככה. מה אני רוצה? ככה. בסוף זה מוביל לשאלה יותר פנימית של מה ההבדל בין רוצה ללא רוצה. בסוף זה מוביל לשאלה יותר פנימית של מה ההבדל בין יש תחושה לאין תחושה. בסוף זה מוביל לשאלה יותר פנימית של מה ההבדל בין יש להם. בסוף זה מוביל ללא יודעת. בסוף זה מוביל לשאלה של האם יש הבדל בין יש להם. בסוף זה מוביל ללא יודעת. אבל הלא, אם אתה חווה את המסלול, אז הלא יודע האחרון, כאילו הורדת על עצמך את הראש. דוגמה, מה אתה רוצה? זה מוביל למשהו, ולמה אני רוצה את זה, ולמה אני רוצה את זה, ולמה אני רוצה את זה, ואז זה מוביל ללמה אני רוצה, ואז זה מוביל למה זה רצון, ואז זה מוביל למה ההבדל בין יש רצון אין רצון, ואז זה מוביל למה ההבדל בין תחושה כזאת לתחושה כזאת, אחר כך זה מוביל למה ההבדל בין יש משהו לאין משהו, מה ההבדל בין יש לאין, האם יש הבדל בין יש לאין, לא יודע ונגמר. זה הכל, אבל אם אתה אומר את זה תיאורטית, אז זה ממשיך. אם אתה אבל חווה את הדרך, חווה אותה, אז שחווית שאתה לא יודע אם יש הבדל בין יש לאין, בעצם אתה לא יכול יותר לחשוב, המחשבות נגמרו. אם באמת חווית שאין הבדל בין יש לאין, אז המחשבות נגמרו. זאת אומרת, אם אתה מבין בשכל שאין הבדל בין יש לאין, אתה עדיין מבין את זה באמצעות השכל, אתה עדיין מבין את זה באמצעות ההפרדה בין יש להם. אוקיי, זה לא שיש הבדל בין יש להם, זה שאין הבדל בין יש להם. אז אתה עדיין בשכל. אז אתה ממשיך לשאול, אז מה המהות של זה שאין הבדל בין יש להם? שימו לב, כשבן אדם אומר, הבנתי שאין הבדל בין יש להם, מה הוא בעצם אומר? הוא עדיין משתמש במושגים של יש ואין. הוא עדיין משתמש במושגים של יש ואין. כדי להבין שאין הבדל בין יש להם, אתה צריך להבין שיש הבדל. כדי להבין אתה צריך לחוות את זה. ביחס ליש הבדל. כדי להגיד אין הבדל, אתה צריך להבין מה זה יש הבדל. זאת אומרת, אתה אומר, אוקיי, אני מבדיל בין יש להם, ועכשיו הבנתי שזה לא שאין הבדל, זה לא שיש הבדל ביניהם, זה שאין הבדל ביניהם. אתה יודע מה האמת? שאין הבדל ביניהם ולא יש הבדל ביניהם. אז אתה עוד פעם בהבדל. אבל אם היית חווה את האין הבדל, אם היית חווה את האין הבדל, אז באמת לא היית יכול להמשיך להציק לעצמך. אם אתה רק אומר אין הבדל, ומי שהבין את זה, אתה אומר, וואלה, חקרתי, גיליתי שאין הבדל. אז בעצם אתה כאילו לא קיים כבר. אם אתה באמת הבנת. אם אתה באמת חובש שהאין והאין זה, היש והאין זה אחד, אתה כבר לא... כי אתה לא יכול לדעת שיש... אז אתה לא יודע. אתה לא יודע כלום, נכון. אבל אליעד, אתה יכול להגיע... ואתם הבאתם רגע, אתם אני אסביר עוד פעם, להגיד אין הבדל בין יש לאין, זה עצמו מבוסס על הנחה שיש הבדל בין יש לאין. להגיד, הבנתי שאין הבדל בין יש להם. זה עצמו מבוסס על הנחה שיש הבדל בין יש להם. כי אז אתה אומר, זה לא יש, זה לא יש הבדל בין יש להם, זה אין הבדל בין יש להם. כי אם אין הבדל בין יש להם, אז זה משמעות לאין הבדל בין יש להם. אם באמת אין הבדל בין יש להם, אז מה המשמעות של אין הבדל בין יש להם? הרי אתה יכול להגיד גם יש הבדל. אני אגיד שמישהו אומר, אין הבדל בין יש להם. אתה אומר, לא נכון, אולי יש הבדל בין יש להם. לא, אין הבדל ביניהם. אמרנו, אולי יש הבדל ביניהם. הוא אומר לך, לא נכון, לא יש הבדל ביניהם, אין הבדל. אז הוא עצמו מבדיל.
להגיד לך, לא, אין הבדל, ובעצם להגיד לך, אני מבדיל. אם אתה מתעקש להגיד שאין הבדל, אתה בעצם אומר שאתה מבדיל. אם אתה מתעקש להגיד, לא, לא נכון, אין הבדל, זה לא משנה, זה לא משנה. אם באמת זה לא משנה, אז מה אכפת לך שזה, אולי תגיד שזה כן משנה. לא, אבל זה משנה לומר, זה משנה או לא משנה. אה, אז אתה מבדיל. נגיד שאתה אומר למישהו, תגיד לי, בוא תעשה משהו, הוא אומר לך, אבל זה לא משנה. אתה אומר לו, אז מה, בוא תעשה, לא, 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 זה לא משנה, שום דבר לא משנה, שום דבר לא משנה. אבל אם שום דבר לא משנה, אז מה אכפת לך להגיד שזה כן משנה? לא, זה לא, אז זה כן משנה לך אם זה משנה או לא משנה, אז אתה עוד לא הגעת ללא משנה הכללי, כי אם זה לא משנה בכלל, אז מה אכפת לך להגיד שזה כן משנה? אם זה באמת לא משנה, אז תגיד שזה כן משנה. מה אכפת לך אם זה משנה או לא משנה? אם אתה עדיין מבדיל בין זה, אם אתה עדיין מתעקש להגיד שזה לא משנה, סימן שאתה עוד לא הבנת את הלא משנה הכללי, כי בלא משנה הכללי אין הבדל במשנה לא משנה. אם אתה, אם אתה, רנו, ואם אתה אומר, טוב, אני לא מבין מה זה משנה. אה, ולא משנה, אתה כן מבין. אתה עדיין בלופ. בסוף, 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 אתה גם מבין וגם לא מבין בו זמנית, אבל אין לך את הבעיה הזאת עם עצמך. מה שאני אומר עוד פעם, יש אחד שאומר, הבנתי שאין הבדל בין השלהן. ובעצם הוא שולל את ההפך, והשלילה של ההפך זה לידי הפרדה בין השלהן. אבל יש אחד שבאמת הבין חווה שאין הבדל בין השלהן, אז הוא הפסיק לדעת, וכשאתה מפסיק לדעת, נגמר השאלות, זה הכל. אתה חווה כאילו את התודעה עצמה, אתה לא חווה את עצמך, אתה לא כאילו נמצא באיזשהו... איזה תודעה? לא, אתה לא חווה יותר את התודעה, נגמר, אתה לא חווה כלום. אתה לא חווה שום דבר, זאת אומרת, אתה לא יודע... גם את שום דבר אתה לא חווה. אוקיי. לצאת מהמשחק וזהו. אז מה אתה חווה? אתה לא חווה כלום? לא חווה כלום. יש משהו שהוא לא קשור לידיעה וחוויה. אוקיי, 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 רגע, עכשיו תנו לי להמשיך, תנו לי להמשיך, ובגלל שזה לא יכול להיות כזה דבר, כי זה לא הגיוני, לכן אין לחיפוש הזה סוף, ובגלל שאין לחיפוש הזה סוף, לכן אין טעם לשאול שאלות יותר, אבל שום דבר בעולם. נגיד שהוא שואל אותך, מה את מעדיפה? נגיד שהוא שואל אותך, מה את מעדיפה לאכול?